Unit 11, Tape 1, 11.1, Dinner Invitation, Dialogue for Learning. Belel Shishi. Ma atem osim belel Shishi? Mar Williams, ma atem osim belel Shishi? Mar Williams, ma atem osim belel Shishi? בליל שישי הקרוב? בליל שישי הקרוב? כן. כן. כל תוכנית. אין לנו כל תוכנית. אני חושב שאין לנו כל תוכנית. אני חושב שאין לנו כל תוכנית. אני חושב שאין לנו כל תוכנית. לארוחת ערב. להזמין אתכם לארוחת ערב. אנו רוצים להזמין אתכם לארוחת ערב. אנו רוצים להזמין אתכם לארוחת ערב. נשמח מאוד. תודה רבה, נשמח מאוד. תודה רבה, נשמח מאוד. מתאים? 7:30, מתאים? האם 7:30 מתאים? האם 7:30 מתאים? את הכתובת שלכם. כן, תן לי את הכתובת שלכם. כן, תן לי את הכתובת שלכם. מספר 3. ברחוב מוצקין מספר 3. אנו גרים ברחוב מוצקין מספר 3. אנו גרים ברחוב מוצקין מספר 3. ללא קושי. את המקום ללא קושי. נמצא את המקום ללא קושי. אני חושב שנמצא את המקום ללא קושי. אני חושב שנמצא את המקום ללא קושי. Dialogue for fluency. מר ויליאמס, מה אתם עושים בליל שישי? בליל שישי הקרוב? כן. אני חושב שאין לנו כל תוכנית. אנו רוצים להזמין אתכם לארוחת ערב. תודה רבה, נשמח מאוד. האם 7:30 מתאים? כן, תן לי את הכתובת שלכם. אנו גרים ברחוב מוצקין מספר 3. אני חושב שנמצא את המקום ללא קושי. Dialogue for comprehension. מר ויליאמס, מה אתם עושים בליל שישי? בליל שישי הקרוב? כן. אני חושב שאין לנו כל תוכנית. אנו רוצים להזמין אתכם לארוחת ערב. תודה רבה, נשמח מאוד. האם 7:30 מתאים? כן, תן לי את הכתובת שלכם. אנו גרים ברחוב מוצקין, מספר 3. אני חושב שנמצא את המקום ללא קושי. Alternating drill. Student takes the part of Mr. Williams. מר ויליאמס, מה אתם עושים בליל שישי? כן. אנו רוצים להזמין אתכם לארוחת ערב. האם 7:30 מתאים?
אנו גרים ברחוב מוצקין, מספר 3. Alternating drill continued. Student takes the part of Mr. Cusby. Begin. בליל שישי הקרוב, אני חושב שאין לנו כל תוכנית. תודה רבה, נשמח מאוד. כן, תן לי את הכתובת שלכם. אני חושב שנמצא את המקום ללא קושי. 11.2 Additional Vocabulary. מה אתה עושה ביום ראשון? מה אתה עושה ביום שני? מה אתה עושה ביום שלישי? מה אתה עושה ביום רביעי? מה אתה עושה ביום חמישי? מה אתה עושה ביום שישי? מה אתה עושה בשבת? מה אתה עושה היום? מה את עושה ביום ראשון בערב? מה את עושה ביום שני בערב? מה את עושה ביום שלישי בערב? מה את עושה ביום רביעי בערב? מה את עושה ביום חמישי בערב? מה את עושה ביום שישי בערב? מה את עושה במוצאי שבת? מה את עושה הערב? יש לנו תוכנית. אני רוצה לאכול ארוחת בוקר. אני רוצה לאכול ארוחת צהריים. אני רוצה לאכול ארוחת עשר. 11.3 Vocabulary Drills. Drill A, Substitution Drill. תן לי בבקשה את הספר. תני. תני לי בבקשה את הספר. תנו. תנו לי בבקשה את הספר. תנה. תנה לי בבקשה את הספר. Drill B, Substitution Agreement Drill. תן לי בבקשה את מספר הטלפון שלך. שלכם. תנו לי בבקשה את מספר הטלפון שלכם. שלך. תני לי בבקשה את מספר הטלפון שלך. שלך. תן לי בבקשה את מספר הטלפון שלך. שלכן. תן לי בבקשה את מספר הטלפון שלכן. שלך. תני לי בבקשה את מספר הטלפון שלך. Drill C, Substitution Drill. אל תיתן לי גלידה. תתני. אל תתני לי גלידה. תתנו. אל תתנו לי גלידה. תתנה. אל תתנה לי גלידה. Drill D, Transformation Drill, Affirmative to Negative. תן לה את הספרים. אל תתן לה את הספרים. תנו לה את הספרים. אל תתנו לה את הספרים. תני לה את הספרים. אל תתני לה את הספרים.
תן נא לה את הספרים. אל תיתן לה את הספרים. תן לה את הספרים. אל תיתן לה את הספרים. תני לה את הספרים. אל תתני לה את הספרים. תנו לה את הספרים. אל תתנו לה את הספרים. Drill E, transformation drill, negative to affirmative. אל תיתן לה את הספרים. תן לה את הספרים. אל תיתנו לה את הספרים. תנו לה את הספרים. אל תיתני לה את הספרים. תני לה את הספרים. אל תיתן לה את הספרים. תן לה את הספרים. אל תיתן לה את הספרים. תן לה את הספרים. אל תתני לה את הספרים. תני לה את הספרים. אל תתנו לה את הספרים. תנו לה את הספרים. Drill F, substitution drill. תן לי לטייל ולראות את העיר. תני. תני לי לטייל ולראות את העיר. תן נא. תן נא לי לטייל ולראות את העיר. תנו. תנו לי לטייל ולראות את העיר. Grammar note 11.6. יש לי, אין לי. Drill A, substitution drill. יש לי בית ברמת גן. לך. יש לך בית ברמת גן. לך. יש לך בית ברמת גן. לא. יש לו בית ברמת גן. לא. יש לה בית ברמת גן. לנו. יש לנו בית ברמת גן. לכם. יש לכם בית ברמת גן. לכן. יש לכם בית ברמת גן. להם. יש להם בית ברמת גן. להן. יש להם בית ברמת גן. Drill B, substitution drill. אין לי בית ברמת גן. לך. אין לך בית ברמת גן. לך. אין לך בית ברמת גן. לא. אין לו בית ברמת גן. לא. אין לה בית ברמת גן. לנו. אין לנו בית ברמת גן. לכם. אין לכם בית ברמת גן. לכן. אין לכם בית ברמת גן. להם. אין להם בית ברמת גן. להן. אין להם בית ברמת גן. Drill C, transformation drill, affirmative to negative. יש לי את מספר הטלפון של מרים.
אין לי את מספר הטלפון של מרים. יש לנו את מספר הטלפון של מרים. אין לנו את מספר הטלפון של מרים. יש לך את מספר הטלפון של מרים. אין לך את מספר הטלפון של מרים. יש לו את מספר הטלפון של מרים. אין לו את מספר הטלפון של מרים. יש לכם את מספר הטלפון של מרים. אין לכם את מספר הטלפון של מרים. יש לה את מספר הטלפון של מרים. אין לה את מספר הטלפון של מרים. יש לך את מספר הטלפון של מרים. אין לך את מספר הטלפון של מרים. יש להם את מספר הטלפון של מרים. אין להם את מספר הטלפון של מרים. Drill D, transformation drill, negative to affirmative. אין לי את מספר הטלפון של מרים. יש לי את מספר הטלפון של מרים. אין לנו את מספר הטלפון של מרים. יש לנו את מספר הטלפון של מרים. אין לך את מספר הטלפון של מרים. יש לך את מספר הטלפון של מרים. אין לו את מספר הטלפון של מרים. יש לו את מספר הטלפון של מרים. אין לכם את מספר הטלפון של מרים. יש לכם את מספר הטלפון של מרים. אין לה את מספר הטלפון של מרים. יש לה את מספר הטלפון של מרים. אין לך את מספר הטלפון של מרים. יש לך את מספר הטלפון של מרים. אין להם את מספר הטלפון של מרים. יש להם את מספר הטלפון של מרים. Drill E, response drill. איפה אתם גרים? יש לנו בית בסביון. איפה הוא גר? יש לו בית בסביון. איפה הם גרים? יש להם בית בסביון. איפה את גרה? יש לי בית בסביון. איפה גר משה? יש לו בית בסביון. איפה אתה גר? יש לי בית בסביון. איפה גר עליה? יש לה בית בסביון. Drill F, transformation drill. הספרים נמצאים אצלי. יש לי את הספרים. הספרים נמצאים אצלו. יש לו את הספרים. הספרים נמצאים אצלה. יש לה את הספרים. הספרים נמצאים אצל דוב. יש לדוב את הספרים. הספרים נמצאים אצלנו. יש לנו את הספרים. הספרים נמצאים אצלם. יש להם את הספרים. הספרים נמצאים אצלך. יש לך את הספרים. הספרים נמצאים אצלך. יש לך את הספרים. הספרים נמצאים אצלכם. יש לכם את הספרים. Drill G, transformation drill. הוא לא מדבר עברית. אין לו הזדמנות לדבר עברית. הם לא מדברים עברית.
אין להם הזדמנות לדבר עברית. אני לא מדבר עברית. אין לי הזדמנות לדבר עברית. אתה לא מדבר עברית. אין לך הזדמנות לדבר עברית. אנו לא מדברים עברית. אין לנו הזדמנות לדבר עברית. אתם לא מדברים עברית. אין לכם הזדמנות לדבר עברית. אשתו לא מדברת עברית. אין לאשתו הזדמנות לדבר עברית. היא לא מדברת עברית. אין לה הזדמנות לדבר עברית. את לא מדברת עברית. אין לך הזדמנות לדבר עברית. אתן לא מדברות עברית. אין לכן הזדמנות לדבר עברית. אין לא מדברות עברית. אין להן הזדמנות לדבר עברית. This is the end of Unit 11.